איך זה אחד שמתקיים והשני שמתבלבל באותו רחוב גרים את אותה סרטה חולקים כל הזמן זה קיים ובשני זה נעלם ולא עוד זה לא עוצר אל אותו מקום תמיד זה חוזר אז הנה שוב מגיע הנה שוב נדם והשני מופיע תוך שנייה זה נעלם אז תן מבט לפנים הדיות שזה קיים התחות החגורות כי מאמרים שוב מכאן ילד סבובו ילד סבובו ילד סבובו פאפה ילד שאני ישר סותר את מה שיש לו להגיד זה הפחד שמעיד שבמח לא כדי זאת זה בטוח לא דרים אותה שנים איזה נוקה זה ימין ולסכים ומשום מגיע ומשום אדם והשני מופיע תוך שנייה זה נעלם אז למפת לפנים עד היום וזה קיים עצות החג השני ישר פוסל, פוסל באבן את דמותו והוא בטוח ששלו מה שקיים כל הזמן יבוא הגל לשתוק אותם לאותו מקום שניהם הלכו, אותה הרוח שלוחשת בקרבה ושום נגיע, ושום אדם והשני מופיע, שנייה זה נעלם אז ממבט אל פנים עד היום שזה קיים את יודעת שבו רק נסגור את זה, זה תקנה לה סבון בון, נכון? כן, כאילו, דחוף. זה מה ששארתי, תקנה לה סבון. לא, לא, יהיה לה שם בון בון. יהיה לה שם בון בון. כל אחד צריך בון בון קטן. גבירותיי ורבותיי, מוש בן ארי, קיסריה. רק לא להחמיץ, טו באב. 11 באוגוסט, קיסריה פעם שנייה, מוש בן ארי. בקשה צנועה, אני רוצה פשוט מתחם תחתון, אמצע. תקשיב טוב, מוש. לא למעלה צד. תקשיב טוב, אתה לא מסדר לי כיסא. למה תחת שלי, כבר יש לי חריצים בתחת מהמושבים האלה בקיסריה. באתניקס, אתה יודע, בסדר, תביא קרית מהבית. קרית מהבית, אני סקנה, מה זה תביא קרית מהבית? תביא קרית מהבית, זה כיף לקבל את זה, אתה צריך את הסאונד, אני רוצה אמצע, כאילו שאני קבל. יום חמישי, 11 באוגוסט, טו באב, קיסריה, מוש בן ארי, שם גם אנחנו נהיה. תודה רבה. תודה, נשמה. תודה, ואנחנו נשמע עוד בהמשך. כן, בהמשך.